וכמה נשאר, מה המשכת ומה נגמר, מה תספיק ומה כבר מאוחר. זמן טס, כמה עברת וכמה נשאר. בוקר טוב, אני אבי בן ארוש, שהוא אומן ויטראז'ים, גם עוסק בזה וגם מלמד מזה שנים מספר. אבי, ספר לי בכמה מילים על עצמך, איפה נולדת? אוקיי, אז כפי שאמרת, קוראים לי אבי בן ארוש, ואני נולדתי במרוקו. אני יליד 43, קצת מתמלאים אנשים לא מאמינים, אבל אני כבר עברתי את גיל 81. אנחנו עזבנו את מרוקו ב-46, תפסו אותנו הבריטים בחופי הארץ, הגלו אותנו כאילו, במקרה שלנו זה היה לפריז, לצרפת, שם לאמא שלי היה אח, ושהינו שם מספר חודשים. אמא שלי אז אפילו הייתה בהיריון וילדה את התאומים שם, והיא לא רצה לחכות, רצינו לחזור ארצה בכל זאת, כתוצאה מזה שהיא לא רצה לחכות שהתאומים קצת יגדלו, שיהיו לפחות כמה חודשים, אז לצער המשפחה כמובן הם נפטרו במרחק של הפרש של חודש ימים אחד מהשני. אני בוגר יבנה, בית ספר דתי, כי את יודעת, כל היהודים במרוקו זה אנשים דתיים, לא היה משהו מסורתיים. מסורתיים מאוד. ובקושי גמרתי בית ספר עממי, כי אני לא אהבתי ללמוד, הייתי בורח לאבא שלי לחנות מכולת. נסעתי לבקר חבר שהייתי במלחמה בששת הימים. אבל שם למדתי אצלו את הוויטראז' במשך 3 שבועות, והתאהבתי כל כך בדבר הזה, וזה לא יאומן. אני במטוס בדרך לארץ כתבתי מכתב פיטורים לאלביט, אחרי שעבדתי שם כבר מעל 10 או 12, אפילו 15 שנה. ואז הבוס שלי לא הבינו, אבל מה זה בכלל הבחור הזה מתרפה עליו דעתו. והייתי גם מנהל מעבדת הצילום שם, ודי הצלחתי והכל, אבל כל כך התאהבתי בתחום הזה של הוויטראז', לא נתנו לי להתפטר. זה ב-88 דחו אותי כל פעם בסיפורים עד 95. ידעתי שאני מתלהב מאוד מהתחום של הוויטראז' ואני רוצה ויטראז' ולא מעניין אותי שום. מ-95 עד היום כבר 30 שנה, זה בהחלט זמן שמוכיח את עצמו. אבי, הרעיון איתך היה מעניין מאוד. מה היית רוצה שילמדו מהסיפור שלך? אולי גם לדור הצעיר להעביר איזה מסר? כי אם ישהו תאווה או חשק או את נושאת את עצמך למשהו מסוים, ללכת עם זה. ללכת עם ההרגשה, עם המחשבה, וזה תמיד מוביל לדברים טובים. אין לי שום ספק. יפה. פשוט ללכת עם זה. זה בכמה משפטים באמת מאוד פשוטים. זהו. אז תודה רבה. בבקשה, אחלה. זמן טס, כמה עברת וכמה נשאר, מה המשכת ומה נגמר, מה תספיק ומה כבר מאוחר.